קצת השבוע, במקום הערב, גם שבוע הבא, יש חתונה. אז גם יש שיעור פרשת שבוע בצהריים. ובעוד שבועיים זה פורים, אז בכלל, אנחנו נזיז. ביקשתי הודעה אתמול, אמרתי פעם טלפן אליי, בן אדם אמר לי שהבן שלו לא מפה, והוא עוסק באוסטאופתיה קרניוסקרלית. אז מי ש... אם יש כזה נאשם, שיגיד לי, אם כן, השאלה הידועה היא, למה בפרשה שלנו יש חזרה מילה במילה על הפרשיות הקודמות? בשביל מה? כל מה שכתוב כבר כתוב לפני כן. ויעץ, ויעץ, למה לא היה מספיק אותו? ויעץ, וזה הכל. כבר דיברנו בפעם הקודמת על שאלה אחרת, למה יש פירוט כל כך גדול? אבל פה אנחנו מדברים על חזרה. רש"י מגלה לנו זאת פעם אחת. בהתחלת ספר במדבר, ויעש אהרן אל מול בני המנורה, כאשר ציווה השם את משה. רש"י להגיד שפחו של אהרן שלא שינה. נו, ובכי יעלה על הדעת שהוא ישנה? מי ששואל זאת, הוא חי על הירח. כל הזמן משנים, רוצים לשנות. מכניסים חידושים ודברים, כי זה משמם, ועד עכשיו, כל המצוות מבשלים אותם מחדש, כל יום, בלי בלבל, או בלי בלבל. או בלי בלבל, לא משנה, מבשלים ומבשלים ומבשלים. אל תשנה. במדע, כן, צריך להמציא דברים חדשים, ולשנות ולשכלל, התורה לא. זה שמימי, זה סודי, זה רזי, זה נשמתי. נשמת הפרט, נשמת האומה, נשמת העולמים, אל תשנה שום דבר. ואכן, אצלנו כתוב, אשר ציווה השם את משה, אשר ציווה השם את משה. פרשת תצווה, כתוב 18 פעמים, אחרי כל פסקה. פרשת ויקהל, 17 פעמים. פרשת פקודי, 14 פעמים. זה מגיע קרוב, לא יודע, 40 פעמים, מישהו מדי שיטה לדעת את זה ממש. כאשר ציווה, כאשר ציווה, כאשר ציווה, כאשר ציווה. בכל פסקה, אנחנו מכירים את הדחף הזה, לשנות. זה מתוך התלהבות. זה מתוך התלהבות קודש. כמו נדב ואביהו. הביאו אש אשר לא ציווה השם. רש"י מביא להוסיף אהבה על אהבה. השם ציווה ככה, אבל הם כל כך מאוהבים בשם שהם מוסיפים. אבל זאת הייתה טעות. אפשר לקבל אורח חיים על פרשת ויקרא? מה? רמות. אחרי הגן, אחרי רמות. אפשר לקבל אורח חיים. כי כתוב הרמות בנהרות.
הוא מתאר שם את הגלגולים העצומים. גם הרב קוק באורות הקודש ג' עמוד שס קליסקו שס על פי הגמרא, שבגלל ההתלהבות עברו על הדין. לכן יש פה הדגשה לכל פרט. כאשר ציווה השם את משה, הוא מסביר פה את הדרגה שלהם, של אדם אני, דרגה עליונה, והודיע למתבונן לפנימיות השכלת המושכל, שהשכלת ההשכל תשכיל להשכלות, ובהשכל בהשכלתו ישכיל, שהמושכל מושלם להשכל, או שישכיל בהערת עצמו ולא עצמו, ישכיל שהמושכל מושכל ומושכל, בלתי מושכל מהשכל, תשכילו למשכילים, ייחוד השכלתו, וסוד נשמה לנשמתו. ואז מותריו יהיו עטרי מלאכים וכיסאם. אני מקווה שלא הבנתם כלום. אני לא יודע אם הוא רצה שנבין. זה דברים עניינים. אנחנו לא מכירים את הדרגה. כתוב בקרובה יקדש. אמר משה רבינו לאהרון, ידעתי שאם בניין בית המקדש הכי קדושים ימותו. חשבתי זה ישנינו. עכשיו יתברך שהם יותר קדושים. על כל פנים, אי אפשר לשנות דבר. אמר החתם סופר, פתגם ידוע, חדש אסור מן התורה. פעם ראיתי אחד פרופסור אמר שיש לו פירוש אחר חדש אסור מן התורה. כן, מה? אמרתי לו. יש תגובה חדשה מלפני פסח. בחתם סופר לא ידע. לא, הוא לא למד חומש. זה מליצה. חדש אסור מן התורה. אבל לא צריך התלהבות בשביל מצוות? צריך להתלהבות. ודאי צריך להתלהבות. אבל לא לשנות. לא להוסיף. ולא לגרוע. להתלהבות על מה שיש. אבל למה? אבל למה אתה אומר חדש אסור מן התורה? הרי יש חידושים. חידושי החשבה, חידושי הריטב"א. כל החידושים. עסקים על החשמל, חידושים. תשובה. והיה אם שמוע תשמע. אם תשמע הישר, תשמע בחדש. צריך ללמוד הרבה הרבה ישן, ואז יודעים איך לפתור את החדש. אבל החדש, אם נעוץ בישן, הוא מושרש בישן. מסכת חגיגה דף דף ג' באו תלמידיו של לא יודע, רבי עקיבא לבקרו. אמר להם, היה איזה חידוש בבית המדרש? תלמידיך אנו, ומפיך אנו חיים. אסור לחדש. אמר להם, מי היה? רבי עזר בן עזריה.
אי אפשר להגיד מילה של החידוש. לחץ עליהם. אמרו חידוש. הכל את האנשים, נשים וטף. אנשים. ובלימון. נשים. ואי, בואו תשמעו. טף למבא. זה רבי יהושע בן חנניה. לא, טובה. טף למבא. ביתן שכר טוב לביהם. אמר מה? מרגלית טובה כזאת הייתה לכם? ולא רציתם לומר לי? אך אדם סופר אומר שההתפעלות של רבי יהושע בן חנניה זה בגלל שאימו הייתה מביאה את אריזתו לבית המדרש. כלומר זהו. למה לא רציתם לומר? אמרו בגלל מעשה שהיה עם רב אליעזר שבא אליו תלמידו יוסי בן דורמוסקי. אמר לו, חידשתם משהו בבית המדרש? כן, חידשנו שעמוד מואב לא שקוראים בשביעית בגלל סיבות אלו ואלו. אמר לו יוסי, שוט את ידיך וקבל עיניך. פשט ידיו, נפלו לו עיניים. מה עכשיו? המורה הלכה בפני רבו חיה ביתה, עשה לו הנחה. סומה חשוב כבר. אמר, מה שאתם החלטתם? אני שעמדתי מרבותיי. מרבותיי מרבותיי, מרבותיי עד משה מסיני. אפשר לדעת? מה אתם ממציאים דברים? טוב, אתפלל. יהי רצון שיחזרו עיני יוסי. חזרו לו אליי. אמרו תלמידיו של רבי יהושע בן חנניה, כשהרב ביקש מאיתנו לומר חידוש, אמרנו, תודה רבה. לא. אם כן, יש פה שני סיפורים הפוכים. הסיפור הראשון. תלמיד שמפחד לחדש, אפילו באופנים שמותר לחדש, הוא מצווה לחדש. השני, הוא לא מפחד לחדש, הוא מחדש חופשי חופשי. ודאי צריך לחדש. אם תשמע בישן, תשמע בחדש. תחפש בישן איפה החדש הנוס בישן. הוא מעשה ברב אליעזר בן הורקנוס. שהייתה, לא זוכר, יום, היה איזה יום טוב. אצל רבו, רב יהושע, רב יוחנן זכאי. אמר רב יוחנן זכאי, נו בבקשה. תגיד דבר תורה. לא מי אני מה אני, לחץ. אמר דבר תורה. אמר רב יוחנן זכאי. דברים כאלה לא שמעתן אוזן ממות יהושע בינוי. סתירה. כתוב הגמרא סוכה כבב, שרבי אליעזר בן הורקנוס, הוא לא אמר דבר שלא שמע מפי רבו. ופה הוא אמר דברים, שלא נשמעו ממות יהושע בן נון. סתירה, תירוץ, בהספד של הרב קוק, על אדמו"ר מסוך חודשו, במאמר הרגע, שגם הוא היה מחדש עצום. אמר, אם היה כתוב שלא אמר רן אדם ממות יהושע בן נון. הבנתי, אבל לא כתוב, לא שמעתן אוזן. כל מה שרבי אליעזר בן הורקנוס אמר, זה נאמר לפני כן, רק האוזניים שלכם לא שמעו. כל מה, הוא לא חידש כלום. כל מה שהוא אמר, זה נמצא בפנים. אבל אין לכם אוזניים לשמוע. זה החידוש. זה בפנים. אבל צריך ללמוד, לראות שזה בפנים. משל למה הדבר דומה? חוקר נסע לאפריקה. איבד שם קלטת. אנשי הפרם מצאו קלטת, לידו מה זה. ראו שמשהו.
יוצא חוט, חוט, מושכים. איזה נס. שמו במקדש, בנו מקדש הקלטת, ועובדים עבודה זרה לקלטת. אחרי זמן מה באות חוקר, אמר, מה זה צריך להיות? זה אליל. זה לא אליל, זה קלטת. לא זה קלטת. מקליטים דברים. אתה עובד עלינו. תביא. שם בטייפ, מתחיל לשיר, לא, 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 לא. אתם רואים? זה לא יכול להיות. יש איש קטן מוכבה בטייפ. נכון. הכל בקלטת. רק אין להם טייפ. הם לא יודעים להוציא. תוברת, הפידוש, הישן, החדש הוא בישן. אל תמציא חדש שאינו בישן. הרב קוק במאמר, במאמר הראייה, ביקורי, חדש אסור מן התורה. אבל אפשר להתיר את החדש. איך? בפסח. אותו דבר. יש דברים חדשים, אפשר להתיר. איך אתה מתיר? אתה מוכיח שזה ישן. ומאמר של הרב סיודה, תשובה ובירור דברים. לרב סופר, צאצא של חתם סופר, שאגר על יד הישיבה, והיה מבקר בישיבה, הוא מאוד מכבד, אוהב, תלמידי הישיבה, אמר איך הם מתפללים, הם יהודים, אמיתיים, ארנסט, כן, רציני. הוא אמר, הרב קוק אומר כל מיני דברים, שאין להם מקום. הוא ממציא. אמר לו אנחנו. הכל יש לו מקום. הכל. מסביר לו את זה. אגב, אפשר לומר אותו דבר על הרב סיודה. הוא אומר מיליון דברים. לא יודע מאיפה הוא מגריל כל זה. בא אחד קטן. כתב שיחות הרב סיודה. על כל ארבע מילים כתב 800 מקורות. אתה רואה? הוא לא ממציא כלום. רק אתה לא שמת לב שזה נמצא שם. אבל אבל אני רוצה להתלהב. תתלהב. תתלהב מהישן. אי אפשר להתלהב מהישן. למשל, אדם מביאים לו אוף, הוא מתלהב. אחרי שבוע מביאים לו עוד אוף, עוד מתלהב. אותו אוף בדיוק. רק שיש אחד לאשכנזים, אחד לספרדים. זה משהו אחר. זה ביריג וליעבור. או שאשכנזים יהרגו את הספרדים, או הספרדים אשכנזים, או יותר טוב, כולם יהרגו את כולם. כמו שם, באוקראינה. אבל אדם אוהב את זה. אז אם הוא אוהב את זה, מה אכפת לו שזה ישן? אבל רבא, הוא אוהב את הישן. ילד, רבא מלכות מלמדים, מלכות תלמוד תורה פרק ב', שבת, לא לומדים חדש. לא, לא לאמץ את הילדים. חוזרים על הישן. זה טענו. אמא. כן, לך לישון. אמא, ספרי לי עוד פעם את הסיפור שני. אבל כל ערב, כן, כבר 8 שנים, כל ערב זה עוד עושה. אבל הוא אוהב את הסיפור. פעם שמעתי שיר באנגלית של יהודים נראי שמיים אמריקאים. I am doing the strangest things in the world. אני עושה את הדברים הכי מוזרים שבורך. כשמתחיל להיות קר, אני בונה בקטה, וגר בבקטה. קוזה מג'יו. בגלל שאני יהודי, קוזה מג'יו. ובזמן אחר, אני לוקח ריקיק דק יבש, לועס, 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 עד שכואב לי. קוזה מג'יו. בזמן אחר, אני לוקח תרנגולת, ועושה עדה על הראש, קוזה מג'יו. ובסוף הוא אומר,
But I loved it. And you read it. אפשר להתאהב בישן. אם אתה לא מתאהב בישן, אתה צריך להתחתן מחדש כל שבועיים. כנהוג. במערב. לא, מתאהב בישן. פעם כתבתי מאמר. דוקטור ברגר, יועץ נישואין, בשורה טובה, אני מתחתן בשלישית. אסביר לך, כשהתחתנתי היא הייתה בת 20, כל כך יפה, כל כך נחמדה, כל כך מלהיבה, כל כך הגיעה לגיל 40, פחות יפה, אבל איזה אימא טובה, איזה נפלאה, התאהבתי מחדש כאילו התחתן לחדש. הגיע לגיל 60, אין כבר ילדים, אבל איזה חכמה, איזה התלהבתי מחדש. חיין והם שמעתי שמצלם למשל מספרה היום כאילו ניתן לך היום. כן, איפה הנטייה של האנשים למה לא לשאר בישן? נפו הנטייה של האדם? נפו זה מגיע? כי הוא טועה במושג של התלהבות והתרגשות. הוא לא מבין מה זה התרגשות. אז הוא חושב שכדי להתרגש צריך כל רגע לשנות. וזה טעות. אז כל יום ממציאים מזון חדש. כל יום צריך להמציא סרט חדש. אבל אני כל יום אותו סרט. הסרט שאני כל יום בראשית שמות ויקרא הוא טוב, הסרט הזה. למה אני צריך סרט אחר? ומעשה ברב שהתלמידים שמו לב שכבר תקוע חודש וחצי על אותו דף. אמרו הרב, יש לה רב קושי בדף? לא, למה? אין שום דבר, תתפזרו. אבל אחרי חצי שנה הוא על אותו דף. והוא שיחה הרב, כן. מי אנחנו, מה אנחנו, כן. אבל תורה אנחנו צריכים ללמוד, כן. גם גיצור, מה אתם רוצים? לרב יש קושי בדף? אז למה הרב נמצא בדף הזה כבר חצי שנה? טוב לי בדף הזה. ועבור לדף אחר. אני יודע ומחכה לי. אני צולל לעמקי הדף הזה וכל הזמן מעלה פנינים מזירות. לא צריך להתלהב. אז אדם טועה. ודאי שצריך להתלהב. כמו שכתוב בתורה. תחת אשר לא עבדתם את השם אלוקיכם בהתלהבות. ועבדתם את ליבכם. נכון. בשמחה, בהתלהבות. למה אי אפשר? על כל דבר. יש אדם אוהב גלידה, הוא מוכן לגמור כל יום 400 קילו גלידה. אבל הוא מתלהב. אם זה, אבל מה שנכון הוא, אם זה מתאים, אני יכול להתלהב כל יום. אם זה לא מתאים, אחרי התלהבות של רגע, אני מחפש דבר אחר, דבר אחר, דבר אחר. אז השאלה שהוא שאל, למה אנשים טועים? כי הם מחפשים התלהבות, לא מתאים. אז הוא מחפש, יש לו יצרד הרעיון, שזה לא מתאים לאדם, זה שחיתות. אז הוא אוהב להסתכל תמונות של נשים. לא מספיק. אז הוא רוצה תמונות של נשים, עם בגדים קצרים. לא מספיק. אז הוא רוצה תמונות של אנשים בגדיה. לא מספיק. הוא רוצה ערומות. לא מספיק. סרטים פורנו... סרטים נשים. לא מספיק. סרטים פורנוגרפיים. איך זה נקרא? סרטים כחולים. לא מספיק. הוא רוצה סרטים שאונסים אישה. על אמת. על אמת. סרטים סגולים. לא מספיק. אז הוא רוצה סרטים
שרוצחים בן אדם על אמת, סרטים שחורים, לא יודע לאן הוא ילך הלאה. אבל כל, ודאי שזה לא מספק אותו, כי טבע האדם להיות טוב לב ולא שחיתויות כאלה. לכן הכל מתחיל מזה שאדם לא מבין שזה מתאים. מכירים את הבעיה הזאת? אני מתחבר, אני לא מתחבר. זה מתאים, זה לא מתאים. אני מתלהב, לא מתלהב. המציאות השתנתה, בלה בלה בלה. מכירים את השיח הזה? שיח רפורמי, שיח קונסרבטיבי, וכולו. אבל משה רבינו, לא. עד הפרט הכי קטן. 40 פעם חזרות, לא זוכר פעם, יותר, 50 פעם. כאשר ציווה השם את משה, כאשר ציווה השם את משה. מעשה באחד, שאל את החפץ, את הבן של החפץ חיים, הגאון רבי, אתה מוכן לספר לנו מופתים שעשה אביך? מבחינת הקדוש ברוך הוא, צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים? אין לי. יש לי מופת אחר. הקדוש ברוך הוא גוזר, והצדיק מקיים. זה מופת. לכן, צריך תיקון חטא העגל. את העגל, אנחנו נחליט איך לעבוד את השם. נעשה לנו עגלים ונשמח ונרקוד. לא. חסר בעגל כאשר ציווה השם את משה. חסר בן אדם הדיוק כאשר ציווה השם את משה. בספר הזון יש עבודת בן, יש עבודת אבן. מה? עבודת בן, כמובן. לא, לא, להפך. הבן אוהב את אבא שלו, אז הוא עושה. אם הוא לא אוהב מה שאבא שלו אומר, לא רוצה, לא בא לי, לא בא לי. כי כרגע הוא לא אוהב. אבל אצל האבן אין חוכמות. מקבל פקודה, מקיים, עבד, עמדו, עמדו, קדימה, צד, עוד סנין, עוד סנין. עבד. יודעים מה זה עוד סנין? שמאל ימין, אבל זה כבד לומר, שמאל ימין, עוד סנין. אם כן, אז זה לכאורה יותר טוב להיות עבד מבין. אומר הזוהר לו, גם הבן הוא עבד. הוא גם בן וגם עבד. הוא גם אוהב, הוא גם מתלהב ושמח, אבל הוא גם עבד. הכל מדויק בפרט הכי קטן. עשה בשיר, רש"י מביא, לא זוכר איפה. מי שימצא, יגיד לי. עשה מאהבה, עשה מיירה, מביא ספרי. כי אין אוהב שונא ואין ירא בועט. ירא בועט, לא רוצה. אבל אוהב בועט, זה לא כתוב בסיפור. וירא שונא. הוא ירא, הוא מקיים, אבל הוא שונא. האוהב אוהב, אבל הוא בועט, לא בא לו. האוהב אינו שונא, וירא אינו בועט. צריך להיות גם ירא, גם אוהב. במשקל עצום. אורות התשובה פרק י' בסוף. הצדיקים העליונים הם עושים תשובה בגלל שאלה הם רגע קט בלי דבקות אלוקית. זה לא מדרגה שלנו. זה הרב קוק. לא. הרב קוק
כל הרגע יש לו דבקות אלוקית. אבל אין, יש לו רגע בלי שיעור מלא של דבקות אלוקית. זה לא אנחנו. זה גם לא הרב קוק. לא. יש לו שנייה שיש לו דבקות אלוקית רק מאהבה או רק מיראה. זה לא רב קוק. תמיד יש לו יראה ואהבה. אבל שיווי המשקל נהרס. צריך שיווי משקל. אהבה ויראה. טוב. עד כאן היום, בעזרת השם.